בעזרת השם, נמשיך עם התורה שהתחלנו שבוע שעבר. אני לא זוכר בדיוק באיזה נקודה הפסקנו, נעשה סיכום קצר ונמשיך. רבנו הקשה קושייה, סתירה לכאורה בפסוקים, ובדרך שהוא פירש את זה, שמצד אחד כתוב מלוא כל הארץ כבודו, ובאמת מה המשמעות של להגיד מלוא כל הארץ כבודו? אז רבנו מפרש שכבוד השם זה החיות והאור של הקדוש ברוך הוא נמצא בכל דבר ודבר בבריאה. ואין מציאות שיהיה דבר קיים ואין בו אור השם. כי זה הקיום של כל דבר. ואז רבנו הקשה מפסוק אחר, וכבודי לאחר לא אתן. ורבנו הסביר, אחר זה הכוונה למקומות של עבירות, ורבנו הגדיר את זה בלשון של המקומות המתונפים ובתי עבודה זרה, ודיברנו על זה, למה רבנו הגדיר את זה בלשון כפולה, המקומות המתונפים ובתי עבודה זרה, שעיקר הכוונה של רבנו, המקומות המתונפים זה עומק התאוות הגשמיות, ובתי עבודה זרה זה הכפירה. אז רבנו אומר שלכאורה, למקומות האלה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה להחיות אותם ולקיים אותם. וזה כבודי לאחר לא ייתן. ואז רבנו שואל את השאלה, אם הקדוש ברוך הוא לא מקיים ונותן מציאות למשהו, איך זה קיים בכלל? איך דבר בכלל יכול להיות? ובאמת זה שאלה, בכלליות זה שאלה, איך יכול להיות בכלל מקום של עבירות ושל דברים שנגד רצון השם? באופן כללי אנחנו יודעים שהתשובה שזה ההנהגה של ההסתרה, כי יש הסתרת פנים, אז לכן יש אפשרות. אבל רבנו אומר את זה, אבל הוא גם אומר נקודה קצת יותר עמוקה בדבר הזה. כי רבנו שואל את השאלה, אז מי מחייב ומקיים את המקומות האלה? זאת אומרת, איך יש חיות למקומות האלה, ואף על פי כן עושים נגד רצון השם? חז"ל כבר דנו בשאלה הזאת, אבל כמו שאמרנו, באופן כללי התשובה היא, יש הנהגה של הסתרה. רבנו רק מפרט את זה, נכנס קצת יותר לעומק הדבר, ורבנו אומר שכידוע, יש משנה בפרקי אבות, בעשרה מאמרות נברא העולם, ולא במאמר אחד יכל לברות, אלא כדי לתת שכר לעושה רצונו, ולדין לאלה שלא עושה רצונו. ובזוהר הקדוש, ובפרט בכתבי רבנו הארי הקדוש, יש הרחבה על העשר מאמרות. זה לא סתם נאמרו העשר מאמרות האלה, אלא יש בזה סוד. בתוך הבחינה הזאת יש סוד, וזה מרמז על עשר מידות רוחניות שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, והעשר מידות האלה הם נקראים בלשון המקובלים עשר הספירות. זאת אומרת, זה דרכים שבהם הקדוש ברוך הוא מנהיג את הבריאה. מנהיג את הבריאה, מחיה, מקיים אותה, וגם נותן לנו על ידי עשר המידות האלה עבודה. יש לנו עבודה בהם. כגון, יש מידה, ספירה, מידה שנקראת חוכמה, אז בחוכמה, החוכמה תחיה את בעליה, וכולם בחוכמה עשית, החוכמה זה דבר מאוד גבוה. אפשר להשיג בחוכמה הרבה מאוד דברים, כנגד זה יש החוכמה דקליפה, החוכמה של היצר הרע, שהיא בעצם חוכמת הכפירה. לאחר מכן, דוגמה נוספת, יש מידת החסד. בגלל שיש מידת החסד בבריאה, יש אצלנו התעוררות לעשות חסדים אחד עם השני. ועד רבה, בניין העולם זה על ידי חסד. כמו שכתוב, עולם חסד ייבנה. על ידי החסדים העולם נבנה. אז יש חסד דקדושה, שאנחנו באמת עוזרים אחד לשני, נותנים צדקה אחד לשני, וכן הלאה. אבל כנגד זה יש חסד דקליפה. מה זה חסד דקליפה? זה כשאדם עושה חסד, אבל כל הכוונה שלו זה לאינטרס שלו. הוא מכוון להרוויח פה משהו. והוא עושה חשבון, שווה לי לתת קצת כדי לקבל הרבה. אז בכל מידה ומידה יש את העבודה הנכונה שלה, ועל ידי עבודה נכונה אנחנו מתחברים ומתקשרים עם הקדוש ברוך הוא, ויש כנגד זה הסתרה. ההסתרה היא בשביל, ההסתרה או המנוגד למידה בקדושה, זה בשביל הניסיון והבחירה שלנו. זה דברים מאוד ידועים בספרים הקדושים. אבל רבנו אומר, רבנו שואל את השאלה, מה מחיה את המקומות הכי רחוקים מהקדושה, כבודי לאחר לא ייתן, וזה למעשה החידוש של התורה. רבנו מחדש שאת המקומות האלה מקיים ומחיה המאמר הראשון, שנקרא
בלשון חז"ל, בראשית מאמר סתום, בלשון המקובלים הכתר. ואת שורש הבריאה מקיים את המקומות הכי, הכי נמוכים. וזה גורם לשתי דברים, שתי בחינות יוצא מזה. בחינה אחת, בגלל שזה מאמר מאוד גבוה ונקרא מאמר סתום, אז למעשה הוא מחיה מבחינה מאוד גבוהה, רק שהקדוש ברוך הוא לא מתגלה במקום הזה. זאת אומרת, אין גילוי לקדוש ברוך הוא במקום הזה, לכן יכול להיות שאדם מקבל את החיות של הקדוש ברוך הוא ועושה נגד רצונו של הקדוש ברוך הוא. כי שם זה סתום, מאמר סתום, הכוונה, סתום הגילוי שהקדוש ברוך הוא מניג, מקיים את המקומות האלה ואת הבריאה. זה דבר אחד. דבר נוסף שרבנו אומר, מכיוון שזה נמשך ממקום מאוד מאוד גבוה, לכן החיות שיש במקומות האלה היא גם מאוד חזקה. היא מאוד עוצמתית, וזה השורש בעצם של כל היצר הרע והתאוות של העולם. מכיוון שהם מקבלים ממקום מאוד גבוה, לכן הם גם מאוד בעלי תוקף ועוצמה. ואז רבנו אומר, כל זה רבנו, עד כאן רבנו לימד אותנו באופן כללי, הנהגה כללית של הקדוש ברוך הוא. אבל רבנו לא כתב ליקוטי מורן ולא אמר שיחות רק ללמד אותנו חוכמה כללית, אלא עיקר זה הלכה למעשה. בכל תורה רבנו תמיד שואף והולך לכיוון שיהיה דברים הלכה למעשה, מה לעשות. ופה רבנו, כל זה שהוא מלמד אותנו, זה כדי להגיע בעצם לנקודה העיקרית, ומה יעשה אדם שנפל למקומות האלה. כי הצדיקים רוצים לעזור לכל יהודי. ואם יש בן יהודי שנפל, ויש בדור שלנו ודאי וודאי שיש, שנפלו למקומות האלה, אז רבנו שואל, מה יעשה אדם שנפל למקומות האלה? אז השבוע שעבר התחלנו לדבר על הנקודה הזאת, אז רבנו למעשה אמר, כשאדם נמצא במקומות האלה, יש שתי עצות כלליות. בוודאי שיש הרבה דברים פרטיים, בחינות פרטיות, אבל שתי עצות כלליות שהן כמעט יסוד ושורש העבודה שלנו בדור שלנו. דבר אחד רבנו אומר, שאדם רואה שהוא רחוק מכבודו, רחוק מהקדוש ברוך הוא. כשאדם מזהה שהוא רחוק מהקדוש ברוך הוא, זה למעשה יסוד ראשון של העבודה שלנו. מה הכוונה רחוק מהקדוש ברוך הוא? זה לא אמרה באלמה, אלא צריך להתבונן בה, בנקודה הזאת שהוא אומר, רחוק מהקדוש ברוך הוא. הכוונה שרבנו מתכוון זה, שאדם יראה, כשאדם נמצא בתאוות, ברצונות של העולם הזה, בדמיונות ורדיפות אחרי העולם הזה, גם אם הוא עדיין לא יכול לצאת מהמקום הזה, כי לפעמים, בדור שלנו זה קורה הרבה, זה לא לפעמים, זה קורה הרבה, שאדם לא יכול לצאת עדיין מהמקומות האלה, אז על כל פנים שצריך לזכור תמיד, זה לא המקום האמיתי שלנו. מה הכוונה זה לא המקום האמיתי שלנו? כי כל נשמה יהודית, השורש שלה, זה חצובה מכיסא הכבוד, מתחת לכיסא הכבוד. המקום שלנו זה במקומות מאוד גבוהים של קדושה ושל טהרה. נשמות ישראל זה שורש הבריאה. כל הבריאה נבראה בשביל נשמות ישראל. אז תמיד צריך לזכור, גם אם בן אדם נניח נמצא עכשיו באיזשהו מציאות שהוא חייב לעסוק בה, אולי מצד אילוצים חיצוניים, או מה שגם קיים הרבה, לא, אפילו החיצוניות לא מאלצת אותו, הפנימיות שלו מאלצת אותו, התרגל למציאות מסוימת, הוא רגיל כל יום לאכול 4-5 עוגות קצפת, והוא לא יכול להפסיק עם זה. הוא שבוי במקום הזה. אז רבנו אומר, גם אם אתה שבוי במקום הזה, אבל תדע לך שזה לא המקום האמיתי שלך. למה זה לא המקום? כי המקום של כל יהודי במקום הרבה הרבה יותר גבוה מאשר לרדוף 24 שעות אחרי כל מיני שיגונות של העולם הזה. אז זה היסוד הראשון. היסוד הראשון זה לדעת, זה לא המקום שלנו. ופה יש עבודה. מדוע יש בזה עבודה? כי ברגע שאדם רגיל לחיות עם 5 עוגות קצפת כל יום, ברגע שהוא נמצא במקום הזה, ובעצם זה כל השאיפה שלו. יש אנשים, סיפרו לי, אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, אבל יש אנשים שסיפרו לי, הם קמים בבוקר, איך שהם פותחים את העיניים, אפילו לפני פתיחת העיניים, כבר רואים עוגות מרחפות, עוגות קצפת מרחפות באוויר. אז בן אדם נמצא שם, ואז מה היצר הרע אומר לאדם? וזה היה בעצם ההצעה הראשונה של רבנו. היצר הרע אומר לאדם, זה המקום שלך.
מה, אתה לא מבין שלא נבראת אלא כדי לאכול עוגות קצפת? אתה לא מבין שנבראת רק בשביל תאוות העולם הזה? זה המקום שלך, מה אתה מכחיש את זה? מה אתה עכשיו, שמעת באיזה שיחה של ברסלב דמיונות? זה הכל, זה מדמה, ליקוטי מוהר"ן זה מדמה, זה טענה של היצר הרע. היצר הרע אומר שכל מה שכתוב בליקוטי מוהר"ן, ליקוטי הלכות, זה דמיונות. מה, אתה רוצה להיות קדוש? אתה רוצה להיות דבוק לקדוש ברוך הוא? הוא משכנע אותנו, והוא עובד חזק על הנקודה הזאת. אז אנחנו צריכים לדעת, גם אם עדיין האדם לא יכול לעשות שום דבר בשביל לצאת מאיפה שהוא נמצא, עם כל זה, וזה מה שרבנו מתכוון, לדעת זה לא המקום האמיתי שלי. המקום האמיתי של כל יהודי, והרבנו אומר בתורה זין, חלק שני, אז הרבנו אומר את הלשון הזאת, ומי שיודע רוחניותם ודקותם, בגדולתם של נשמות ישראל, יודע שלא שייך שום עבירה ליהודי. מצד הנשמה שלנו לא שייך לנו בכלל המקום הזה. כל כך גבוהים נשמות ישראל בשורש, במהות הפנימית שלנו, אז זה רבנו אומר, זה הנקודה הראשונה. הנקודה הראשונה לדעת את הדבר הזה. גם אם אדם עדיין בתוך שיגונות ותאוות ודמיונות של העולם הזה, בסדר, יכול להיות שהוא עוד לא יכול לצאת, וזה הרבה פעמים קורה שהוא לא יכול לצאת מזה עדיין, על כל פנים לא להכחיש את המציאות, זה לא המקום שלי. למה? כי היצר הרע מאוד רוצה לשכנע את האדם, אני מביא לך ראיות שזה המקום שלך. מה הראיה? קודם כל אתה כבר הרבה שנים פה, ויכול להיות שמדי פעם מפעם חשבת לצאת מזה וראית שאתה לא יכול. למה אתה לא יכול? כי זה המקום שלך. בגלל שזה המקום שלך, אז אתה לא יכול לצאת מפה. וחוץ מזה, מה, אתה לא מקבל חיות? מה, דמיונות העולם הזה לא נותנים לך חיות? מה אמר לך איזה מישהו ששמעת איזה שיעור בברסלב, אז הוא אמר שתאוות העולם הזה זה דמיונות? הוא מדומיין. לא, ברסלב מדומיינים. והוא אומר, עוד רבה, רבי נחמן אמר לכם בתורה האחרונה, הוא אמר, שצריך מאוד מאוד לברר את המדמה. מה זה המדמה? לפי הטענה שלו. לפי הטענה של היצר הרע, המדמה זה שאתה חושב שאתה יכול לשנות את עצמך ולצאת מדמיונות העולם הזה. אז זה, אנחנו צריכים לדעת, לא להאמין בשום פנים ואופן לטענה הזאת. כל יהודי יכול לצאת מכל מקום שבו הוא נמצא. והמקום שלנו הוא מקום אחר לגמרי, זה בעצם העצה הראשונה שרבנו אומר. העצה השנייה שרבנו אומר זה, וירצה מאוד והתגעגע, כיצד אני חוזר בחזרה למקום האמיתי שלי, דיינו לקשר בשלמות עם הקדוש ברוך הוא. הלשון של רבנו, ויחפש ויבקש, מבקש ומחפש. מה הכוונה הלכה למעשה, לבקש ולחפש? מה רבנו מתכוון בזה הלכה למעשה? אמרנו, העצה הראשונה זה שאדם יודע שהוא רחוק. העצה השנייה זה שאדם יגלה לקדוש ברוך הוא את רצונותיו, את רצונותיו. זאת אומרת, אני רוצה להיות קרוב אליך. וזה נקודה שכל הזמן צריך לחזור אליה. זאת אומרת, קודם כל, כל יום אנחנו צריכים לגלות את הרצונות שלנו. בדיבור, במחשבה, בעירור הלב, לא משנה באיזה אופן, וטוב מאוד להוציא את זה במילים, במשך היום, להגיד בצורה הכי פשוטה, אבא אני רוצה לחזור אליך, אבא אני רוצה להתקרב אליך, תעזור לי, מלך העולם, בורא עולם, תעזור לי להתקרב אליך מתוך המקום שלי. ואז רבנו אומר, אומרת הלשון הזאת, ובזה עצמו הוא חוזר ועולה לכבוד העליון. וזה שתי נקודות. יש פה שתי, מה שרבנו אומר, הוא בזה בעצמו, הוא חוזר לכבוד העליון, זה שתי נקודות יש להתבונן בדבר הזה. דבר אחד זה, שרבנו אומר, שזה דבר פילי. עצם העובדה שאדם יהיה חזק ברצונות, בסופו של דבר הוא יעלה. זאת אומרת, וזה רבי נתן בכמה וכמה מקומות בלקוטי הלכות כותב את זה בצורה מפורשת, והוא אומר, אם אדם יהיה מאוד חזק ברצונות, אף על פי שהוא יראה, וזה ככה זה הדרך, וירגיש בתוך ליבו, שאין לו שום אפשרות לצאת מהמקומות שבהם הם נמצאים, אם אדם יהיה חזק ברצונותיו, ולא יתייאש מהעצה של הרצון, בוודאי יצא. קודם כל רבי אריינו בלם, בוודאי יצא. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, הלכות תפילת מנחה, הלכה זין, אות עין ה', שם רבי נתן כותב בלשון הזאת, הוא אומר, וגם אם אדם נפל לעבירות, אם לא יעזוב,
את הרצונות ואת הצדיק, בוודאי יעלה משם, ויעלה איתו משם ניצוצות של אור אין סוף, שאף אחד לא יכול לעלות את זה אלא הוא. וזה זה סוד, גם, כמו שרבנו גם אומר פה בתורה הזאת. פה צריך הרבה אמונה בצדיק, שבאמת, שככה הדברים באמת קורים. ולא זוכרים, מה, דיברנו על זה שבוע שעבר, אבל ביציאת מצרים אפשר לראות את זה. עם ישראל היה ב-49 שערי תומה בשלמות. אלה שזכו להתחזק מהדיבורים של משה רבנו ולרצות, כי כתוב במדרש, במדרש אומר שכמה ימים לפני יציאת מצרים אמר להם משה רבנו, החודש הזה אנחנו נגאלים, יוצאים ממצרים. אמרו לו עם ישראל, איך אתה אומר לנו שאנחנו נגאלים, יוצאים ממצרים, והרי אין גבעה בכל מצרים שלא עבדנו עליה עבודה זרה. מה הם אמרו, עם ישראל? א', אין לנו זכות. בכל זאת, אנחנו קשורים עם המקומות האלה. היצרה של עבודה זרה, שברוך השם, את עיקרו אנחנו לא מכירים בדור הזה, צריך לדעת שזה יותר עוצמתי מכל היצרה שאנחנו מכירים. על כל פנים, ואם לא יותר, אז ניקח את שיאה היצרה של הדור שלנו, וזה היצרה של עבודה זרה. זה היה יצרה מאוד מאוד חזק. זה כתוב בספרים הקדושים שזה היה מאוד מאוד לא, דבר לא, דברים מאוד לא פשוטים. אז עם ישראל ראו, אנחנו קשורים לתוך מצרים. אז זה משה רבנו אמר, אז משה רבנו ענה להם, ואף על פי כן אנחנו יוצאים ממצרים. אפילו שאתם אומרים את כל זה, אף על פי כן אנחנו יוצאים ממצרים. אז רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, שאלה שלא האמינו למשה רבנו, שזה מציאותי, שיצאו ממצרים, זה אלה שמתו במכת חושך. כי כל הנקודה הייתה, הקדוש ברוך הוא לא אמר למשה, לך תגיד להם שיצאו ממצרים. לך תגיד להם שאני מוציא אותם ממצרים. אני יוצא אותם ממצרים, רק שלא התייאשו, רק שימשיכו עם הרצונות, אני יוצא אותם ממצרים. כשמגיע הזמן, אז הקדוש ברוך הוא בעצמו מוציא את האדם ממצרים. מצרים זה כל המיצרים, כל מיצרי היצרה. אז זה מה שרבנו אומר, שברגע שאדם לא יעזוב את זה, יעלה לכבוד העליון. דיינו, יצא מכל המקומות שבהם נמצא. אבל באמת יש פה עוד נקודה, מה שרבנו אומר, יעלה לכבוד העליון. הכבוד העליון, רבנו מתכוון למאמר סתום. זה שורש העולמות והבריאה, כתר, בבחינת כתר. זאת אומרת שבעבודה הזאת ובדרך הזאת, אדם יגיע למקום הכי גבוה שיכול להיות. לבחינה שצדיקים יחידים בדורות הגיעו, יש צדיקים שזכו לעלות בזה בסולם וצב ארצה וראשו בשמיים, יש כזה דבר, אבל זה רק יחידים. ורבנו אומר, ומי שנפל למקומות האלה ויקיים את העצות האלה, לא שהוא יצא משם, זה לא רק שהוא יצא משם, רבנו אומר, הוא יצא מהמקומות האלה ויגיע למקום העליון ביותר. וזה למעשה כלול במה שהגמרא אומרת בשתי מקומות, מסכת ברכות ומסכת סנהדרין. במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. ובאמת איך זה יכול להיות הדבר הזה? אלא זה סוד בהנהגה. כל העניין של התשובה זה סוד בהנהגה. בעצם העובדה, באדם עשה כל כך הרבה דברים נגד הקדוש ברוך הוא, וברגע שהוא חוזר בתשובה, מה הקדוש ברוך הוא אומר? שלום שלום לרחוק ולקרוב. וחז"ל מדייקים, מה הדיוק פה? למי הוא נותן שלום קודם? לרחוק. שלום שלום לרחוק ולקרוב. והרחוק זה הכוונה זה לבעל תשובה. אתמול היה רחוק מהקדוש ברוך הוא, רב עם הקדוש ברוך הוא, היום הוא הכי קרוב לקדוש ברוך הוא. למעשה זה בעצם סוד בהנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, שיש כזה רחמים גדולים, שברגע שאדם עוזב בדרכו, כמו שבסדר שרבנו אמר פה, אפילו במקומות הכי נוראים בעולם, הוא יעלה למקום הכי גבוה בעולם. זה למעשה, עד כאן פחות או יותר דיברנו. יש שאלה שמתעוררת, שלומדים את התורה, ומתעוררת השאלה. רבנו אומר, בלשון הזאת, כשאדם נופל לבחינת המקומות האלה, דיינו, מבחינת המקומות המתונפים, נופל לספקות וירורים ובלבולים גדולים, ואזי מתחיל להסתכל לעצמו בראש שרחוק מהקדוש ברוך הוא, שזה העצה הראשונה. השאלה שמתעוררת פה, אדם שנפל למקומות האלה, המקומות האלה אנחנו יודעים מה זה, היום בדור שלנו אנחנו יודעים מה הכוונה, המקומות המתונפים ובתי עבודה זרה, בכל התאוות של העולם הזה, כל הכפירה של העולם הזה, כל מיני דמיונות שהמדע יודע את הכל, וכל מיני הפילוסופיות שיש בדור שלנו. רבנו אומר, ויראה שהוא רחוק, יתחיל להתגעגע. השאלה שמתעוררת פה, איך הוא יראה שהוא רחוק? אדם שנפל למקומות האלה, איך הוא יראה שהוא רחוק? ניקח דוגמה. אדם שהוא
תינוק שנשבע, נולד במקום שהוא לא יודע כלום, וחינכו אותו שלמה העולם נברא בשביל ממון. הוא יודע, העולם נברא בשביל ממון. כל החיים שלו זה, הוא עושה הרבה פעמים, הרי אני מקשר את עצמי עם כל המטבעות שיש בעולם. בבוקר הוא מברר מיד, יש לו, הוא מקבל בהודעה, איך שהוא קם, הוא מקבל הודעה. באיזה מטבע חזק היום? אז זה סדר התקשרות, הרי אני מקשר את עצמי עם כל המטבעות שיש בעולם, ובפרט עם המטבע החזק היום. אם היום זה היורו, ובפרט עם היורו. יש כאלה אנשים שזה, עכשיו כל המושג שלהם של חיים, מה, אם נשאל בן אדם שנמצא במקום הזה, מה זה חיים? מה זה מהות הזמן? הוא אומר מה, חיים, מה זה כוונה חיים? זה הגדיר, זה הגדרה ששמעתי. לפני שנים הייתי בלוס אנג'לס, ישב איתי יהודי, הוא אמר לי, חיים זה שיש מיליון דולר בעובר ובשב ומעלה. אמרתי לו, ומה זה עד מיליון דולר? הוא אמר לי, זה הכנה לחיים. זה אמיתי, ככה יהודי הסביר לי בלוס אנג'לס. שאלתי אותו, איפה אתה? הוא אמר, אני מתקדם לקראת החיים, אני ב-600,000 דולר בעובר ובשב. אז האדם שנמצא שם, זה הגדרת חיים. אחר כך הוא פילוסוף. מה זה הגדרת זמן? איך הוא מגדיר את המושג זמן? דבר ידוע. טיים היא זמני. המהות של הזמן זה להרוויח כסף. עכשיו תבוא לבן אדם כזה, שנמצא בכל המקומות האלה, ותתחיל לדבר איתו על התכלית, תגיד לו צריך קצת להתבודד כל יום, קצת ללמוד תורה, לקיים מצוות. אדם שנמצא במקום הזה, אנחנו יכולים לנסות להעריך מה תהיה התגובה שלו. במעשה מבעל תפילה, בסיפורי מעשיות, רבנו אומר שהבעל תפילה בא לדבר עם האנשים שנפלו לקט של הממון, של התאוות ממון. אז רבנו אומר שהוא דיבר איתם מהתכלית, היה ביניהם כמשוגע. מה זה הדיבורים האלה? אז זה ממש, זה הרס התרבות, הרס החברה. במקום לעמול 24 שעות ביממה, אפילו בתוך השינה יש חלומות על כסף. זה לעמול על העניין של הכסף, אתה מדבר ללכת להתבודד? אתה אומר לי ללכת להתבודד, נניח שלא נדבר איתו שעה התבודדות. 20 דקות התבודדות, הוא עדיין שלא יהיה ריבוי אור. דבר איתו על זה, מה הוא רואה, מה הוא מבין מזה? מה זה הדעה הזאת? הדעה הזאת זה דעה שמחריבה את העולם. אני ב-20 דקות האלה יכול לעשות אולי עוד עסקה, אני יכול לעשות השתדלות, יכול לברר בבורסה, איפה הבורסה נמצאת, בניירות ערך וכן הלאה. ואתה אומר לי, תעזוב את הכל ולך תדבר עם הקדוש ברוך הוא, והיה נראה ביניהם כמשוגע. הבן אומר, שיגעון ממש הדברים האלה. אז זה, אנחנו יודעים שזה, ברוך השם, עכשיו זה מתהפך. אבל למעשה, לפני כמה עשרות שנים, 80% מעם ישראל היה במקום הזה, בהסתרה נוראית. רבנו אומר, מה התיקון שלך? תתגעגע ותראה שאתה רחוק מהקדוש ברוך הוא. השאלה שמתעוררת, איך הוא יכול לראות? בן אדם שנמצא במקום הזה, איך הוא יכול לראות שהוא רחוק מהקדוש ברוך הוא? אז למעשה שתי תשובות, כי זה גם רבי נתן שואל את זה בליקוטי הלכות. תשובה אחת כתוב בספר אדיר במרום של הרמח"ל. הרמח"ל כותב, שיש זמנים שהקדוש ברוך הוא מצד עצמו. אנחנו לא יודעים, זה סוד, זה עת רצון, שאנחנו לא יודעים מה בעצם השורש שלה. משיח יספר לנו את הכל, יגלה לנו את הכל, אבל אנחנו לא יודעים כרגע למה, אבל יש עת רצון, יש זמנים מיוחדים, שהקדוש ברוך הוא מצד עצמו מתגלה לאדם. זאת אומרת, הוא שולח פתאום אירורי מחשבות של תשובה, רצונות של תשובה, פתאום מתגלה בתוך הלב של האדם. למעשה אנחנו רואים את זה, בדור שלנו זה ודאי זה כזה עת רצון, הדבר הזה. כמו שהרבה פעמים הזכרנו ששליש מעם ישראל במדינת ישראל חוזר בתשובה. זה לא, אנחנו בתוך התהליך, אז אנחנו לא שמים לב. אבל זה הנס הכי גדול שיכול להיות, הדבר הזה, שאנשים מתעוררים לתשובה משום מקום. זה בדיוק הפוך, הם נמצאים במקום שעל פי הטבע הכי רחוק מהתשובה. במקום שלא שייך בכלל להתעורר בתשובה, ואף על פי כן מתעוררים בתשובה ורואים. ובאנם היה במקום הכי שגעוני בעולם, שבועיים אחרי שהוא קיבל את הניצוץ הראשון של התשובה, הוא כבר בבירורים. מה הבירור שלו? למה הוא כבר לא במדרגה של רבי שמעון בר יוחאי? וזה עבודה של האדם. מה? זה עבודה של האדם. מה? ברוך אתה אדוני מהמדור. אמן.
זה, זה לא עבודה של האדם, זה עת רצון, עת רצון הכוונה, חסד עליון מתגלה משמיים בהתערות הדלאלה. אין הנשמות והוא מחזיר אותנו בתשובה, מחזיר אותם בתשובה. ורק למה זה קורה בצורה, באופן כזה, בזמן הזה, זה אנחנו לא יודעים. זה עת רצון. לדוגמה, כל יציאת מצרים, זה גם היה בבחינה הזאת. עם ישראל הולך ושוקע בתוך שערי טומאה, בעבדות יותר יותר קשה, והקדוש ברוך הוא מתגלה למשה רבנו ואומר לו, לך תגאל אותם. אפילו משה רבנו חשב שיש פה איזו טעות לכאורה. הוא אמר, רגע, עוד לא הגיע הזמן, צריך להיות 260 שנה ולא עבר 210 שנה, היה לו חשבונות. למה הקדוש ברוך הוא החליט אז לגאול את עם ישראל? זה סוד. זה סוד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. אותו דבר, אותה בחינה היה עכשיו, עוד מעט אנחנו מגיעים לפורים. זה גם בחינה של גאולה, שיצאו מכל הניסים שהיה בפרס והיציאה וחזרה לארץ. ולפני הגאולה, שזה אנחנו, שאנחנו נמצאים לפני הגאולה, זה בעצם הסוד הכי גדול. אנחנו לא מבינים, מצד אחד הקדוש ברוך הוא נתן, כביכול הניח להנהגה, שאנחנו נרד, כל ההשכלה, כל הצורה שהקימו את מדינת ישראל בהכחשה גמורה לקיום ומלכות השם ולתורה, עם כל זה אנחנו רואים שהכל ונהפוכו, אשר ישלטו היהודים מהם הבשונם. ידוע, אחד מגדולי המנהיגים הציונים, שדבר ידוע, שהוא היה הוא ראה בירושלים, לפני קום המדינה זה היה, הוא ראה ילד חרדי בירושלים, הוא אמר בדור הבא כבר לא יראו את זה. וברוך השם, הנכד שלו נראה כמו שהוא אמר שכבר לא היו ילדים. זה בחינת והכל ונהפוכו. איך זה קורה, אנחנו לא יודעים. זה עת רצון, הקדוש ברוך הוא מגלה את הגאולה. לכן רבנו אומר, כשאדם נופל למקומות האלה, זה נכון, מצד עצמו הוא באמת לא יכול להתעורר. הוא באמת לא יכול להתעורר בן אדם. אלא הקדוש ברוך הוא בעצמו מרחם עלינו ומתגלה לנו בתוך כל ההסתרה והבחינות שרבנו אומר פה. זה סיבה אחת, נקודה אחת. יש עוד נקודה, היא למעשה לא עומדת בניגוד לנקודה הראשונה, הפוך, היא משלימה. רבי נתן כותב בלקוטי הלכות, שזה ההתעוררות של התשובה במקומות האלה זה בזכות צדיקים מאוד מאוד גדולים שמוסרים את הנפש על עם ישראל, והם אלה שממשיכים לנו ומעוררים אותנו לחזור בתשובה. הצדיקים שמעוררים אותנו בתשובה למעשה, זה לא או הנקודה הראשונה או הנקודה השנייה. כשיש את רצון, אז הקדוש ברוך הוא גם דואג שיהיו צדיקים כאלה שהם דרכם יעבור, דרך נשמתם, דרך עבודתם, יעבור כל ההרהורי תשובה וכל ההתעוררות התשובה שיש בעם ישראל. מה הבחינה של הצדיקים האלה? במה הצדיקים האלה, האם זה בפשטות צדיק, כל צדיק? כל אחד יכול להיות בבחינה הזאת, אבל זה לא בדיוק כל צדיק. וקצת נסביר את הנקודה הזאת. בפשטות, זה החילוק בין צדיק האמת לצדיק גמור. צדיק גמור הוא עובד את הקדוש ברוך הוא. עובד, הוא צדיק גמור, זה לא פשוט. הוא עובד במסירות נפש, בתורה, בתפילה, במצוות, מעשים טובים, את הקדוש ברוך הוא. אבל צדיק האמת יש לו עוד בחינה. חוץ מהבחינה של הצדיק הגמור יש לו עוד בחינה. וכמו שהזכרנו את זה בעבר, כתוב בספר פרי הארץ, במחשבתו, בליבו, וברצונותם של הצדיק האמת עוברים כל פגמי הדור. מה הכוונה? כל הרצונות של הדור עובר במחשבתו וליבו של הצדיק האמת. זה לא שהוא עושה עבירות איתם, עם הדברים האלה, אלא הוא חייב לחוות את החוויה של הדור. ועל ידי שהוא חווה את החוויה של הדור, והוא נלחם, הוא עושה את הצעקה שלו, את התפילה שלו. ועד, אז בספר פרי הארץ כתוב שהקדוש ברוך הוא קודם כל מראה לו שאין הבדל בינו לבין כל יהודי. רבי צדוק כותב את זה בספר פרי צדיק, הוא אומר שמשיח יראה שהיהודי הכי רחוק בעולם, במקומות הכי הכי קשים בעולם, והמשיח יראה שבינו לבין היהודי הכי רחוק בעולם אין שום הבדל. אבל אתה משיח וצדיק והוא בינתיים מסתובב ברחובות בכל מיני בחינות, אז מה זה אין הבדל? אז אומר פרי הארץ ורבי צדוק, מצד עצמו אין הבדל. זה, ומה שהוא צדיק וקדוש נורא מאוד, זה רק בגלל שהקדוש ברוך הוא נתן לו את זה במתנה.
ואם היה רוצה, ככה לשון של פרי הארץ, ואם היה רוצה, היה נותן את זה לחברו כיוצא בו. זה, למה הוא בקודש הקודשים, והשני, בדיוק בניגוד, ב-180 מעלות הפוכות? כי זה סודות ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אז רבי צדוק וגם פרי הארץ מסבירים, ובזה הצדיק מתקשר באהבה אמיתית עם כל יהודי. כי ברגע שאדם חושב, אני מצד עצמי, נכון, הקדוש ברוך הוא מסייע, אני לא אומר שהקדוש ברוך הוא לא מסייע, אבל שמע, יש לי גם חלק בכל זה, 20-30% אני עשיתי, והקדוש ברוך הוא עזר, או 50-50, תלוי כל אחד לפי ההבנה וההשגה שלו. אז הוא אומר פרי הארץ ורבי צדוק, בזה הוא לא יכול להתקשר באהבה שלמה עם כל נשמות ישראל. אולי הוא צדיק גמור, אבל הוא לא יכול להתקשר באהבה עם כל נשמות ישראל. והצדיק שהוא זה שעוזר ומסייע לנו בכל הבחינה הזאת, זה צדיק שרואה שאין הבדל בינו לבין כל יהודי. ובזה מתקשר, מתחבר עם כל ישראל, וכשהוא עולה, הוא מעלה את כל נשמות ישראל יחד איתו. זה למעשה דין הרבות האמיתי. כל ישראל ערבים זה לזה. יש לזה כמובן עניינים של הלכה, העניין של הערבות ההדדית. אבל העומק של עניין הערבות, רבי נתן כותב, הערב היחידי לעם ישראל, זה, בפנימיות, זה צדיק האמת, שהוא ערב לנו. ומה זה הערבות? ההתקללות וההתקשרות שלו איתנו. זה כמו שעלינו יש התקשרות, הרינו מקשרים את עצמנו עם כל הצדיקים האמיתיים, גם לצדיק יש נוסח של התקשרות. הרינו מקשר את עצמי עם כל הדור ועם כל הפושעים שבדור, ובפרט עם הפושע הכי גדול בדור. אני לא עוזב אותו. הצדיק אומר, אני לא עוזב אף אחד. ואז, מכוח ההתחברות הזאת, הוא מכניס את הערעורי תשובה בכל עם ישראל. אנחנו לא יודעים את זה, כי זה ההנהגה הנסתרת, אז אנחנו לא יודעים את זה. אבל צריך לדעת, יהודי, נמצא איפה שהוא נמצא בעולם, ופתאום הוא מתחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא, זה נמשך מהעבודה של הצדיק. שהצדיק מתקשר איתו באהבה, כי הוא יודע, אני לא יותר טוב ממנו. אבל רגע, אתה מה אתה לא יותר טוב ממנו? הוא עכשיו נמצא באיזה אירוע שאין בזה שום גדרי הלכה וצניעות באירוע הזה, ואתה נמצא בקודש הקודשים, איך אין הבדל בינך לבינו? אז כמו שאומר פרי הארץ. והצדיק האמת יודע בנפשו שכל זה שהוא נמצא במקום רוחני גבוה זה מתנה מהקדוש ברוך הוא, מתנת חינם. ואם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, היה יכול להפוך את היוצרות. זה בעצם על ידי ההתחברות וההתקשרות הזאת, הצדיק מאיר בנו, מאיר בתוכנו את הערעורי תשובה. זאת אומרת, את ההתנוצצות הזאת שהקדוש ברוך הוא אומר, יש עת רצון, עדיין צריך שיהיה צדיקים כאלה שיהיה להם את העבודה הזאת והתקשרו והתחברו איתנו. בפרשת השבוע, והשבת זה פרשת משפטים, זה נושא שפעם דיברנו על זה, כתוב, בפרשת משפטים כתוב, אחד מהדברים של הפרשה הזה, זה העניין של נזיקין, כל העניין של נזיקין. והנזיקין כידוע, הגמרא במסכת בבא קמא, ארבעה אבות נזיקין, השור, הבור, המוות והעבר. ובנזקי בור, בור בפשטות, הפשט של נזקי בור זה, אדם עשה איזושהי תקלה ברשות הרבים. התורה נותן דוגמה לבור, אבל זה כל תקלה. אדם שם איזה מתכת שיכולה להזיק. אז אם יקרה נזק מזה, הוא חייב לשלם על זה. זאת אומרת, אדם אחראי. ברגע שאדם עושה נזק ברשות הרבים, אז הוא אחראי על הנזק הזה, על התוצאות של הנזק הזה. אבל בתורה זה כתוב, התורה לוקחת את מושג הבור, וללמוד מזה, לא על עצמו יצא ללמד, על כל הנזקים ברשות הרבים. וכתוב, בפרשה כתוב, וכי יפתח איש בור, או כי יכרה איש בור, ולא יחסנו, ונפל שם שור או חמור, בעל הבור ישלם כסף, ישיב לבעלה, והמת יהיה לו. זה שתי פסוקים שלמעשה כל נזקי בור מוזכרים פה. בזוהר הקדוש, פרשת כי תצא, דורש את שתי הפסוקים האלה בדרך אחרת לגמרי. כי לתורה, ברוך השם, יש 70 פנים לתורה, 4 רובדים, פשט רמז דרש סוד. ושם הזוהר אומר שיש פה סודות מאוד גדולים בפסוק הזה. אומר, אז הזוהר אומר, אין בור אלא אין איש אלא משה. וכתוב כי יפתח איש
בור אין איש אלא משה. משה זה שעשה את הבור. הוא אחראי על הבורות האלה. הוא עשה את הבורות. אומר הזוהר הקדוש, משה, מה, משה עשה בורות שאנחנו נכשלים בהם? איפה הוא עשה את הבורות? מסביר הזוהר הקדוש, בשעה שהוא שבר את הלוחות, הוא קבע בעצם סדר הנהגה אחר לגמרי. לעם ישראל, עד ועד משיח צדקנו, בסדר הנהגה הזאת יש הרבה בורות, וכולם יפלו בבורות האלה. כל אחד לפי בחינתו ייפול בבורות האלה. מכיוון שהוא עשה את זה, לכן הוא נקרא בעל הבור. והוא אחראי לכל מי שיפול לבור. משה רבנו אחראי לכל האלה שנפלו לבור. אז זה צריך להבין. וכי משה רבנו חס ושלום התכוון להזיק לנו, שעשה לנו בור. כמובן שהזוהר אומר, משה רבנו ראה שאם הוא לא ישבור את הלוחות ולא ייצור את מציאות הבורות, הדין על עם ישראל יהיה הרבה הרבה יותר קשה. כי אם עם ישראל היו מקבלים את הלוחות אחרי חטא העגל, אז למעשה מידת הדין הייתה הרבה יותר קשה. לכן ודאי שמשה רבנו עשה את הדבר האמיתי, ולכן הקדוש ברוך הוא אמר לו, ישר כוח ששברת את הלוחות. זה היה מעשה אמיתי. אבל ממילא כבר יצא, בלית ברירה, יצא שמשה רבנו הוא בעצם זה שעשה את כל הבורות, חפר את כל הבורות, פתח את כל הבורות, קרא את כל הבורות, משה רבנו, ולכן הוא אחראי על לעזור לנו, לעזור לנו. אז משה רבנו נמצא מחוץ לבור ועוזר לכל אלה שנופלים לבור. בפשטות, איך הוא עוזר? אז אומר הזוהר הקדוש, כסף ישיב לבעליו. מה זה כסף ישיב לבעליו? מי שנפל, זה בעל השור ובעל החמור שנפלו לבור. אז הזוהר אומר, כסף כיסופים. שאדם נופל לתוך הבורות, והבור הכי קשה של הנפילה נקרא נוקבה דתהום הרבה. ושם זה עומק התאוות של העולם הזה, זה מה שרבנו אמר בעצם במקומות המתונפים, והבתי עבודה זרה. האדם מאבד את הרצונות, מאבד שם את הרצונות, בכלל לחזור לקדושה. כמו שאמרנו קודם, האדם חי מתאוות העולם הזה, אז הוא חושב, זה המקום. הוא נחשך אצל האדם לגמרי בכלל הרצונות. כסף ישיב לבעליו, זה בעל השור ובעל החמור שנפלו, זה אנחנו בעצמנו שנפלנו, כיסופים ורצונות, משה רבנו ימשיך לנו בנפילה הזאת. אומר, ממשיך הזוהר הקדוש, משה עומד על שפת הבור וממשיך כיסופים. אבל כדי שאנחנו בתוך ההסתרה של הבור נוכל לקבל את זה, זה משה רבנו יקרא בחינת צדיק דלאלה. הוא מאיר, הוא ממשיך את האור הזה של הכיסופים והרצונות לחזור לקדוש ברוך הוא. אבל אומר הזוהר הקדוש, זה לא מספיק, אלא צריך להיות צדיקים שגם ירדו איתנו לתוך הבור. חייב להיות בחינה של צדיקים שנמשכים, יורדים איתנו לתוך הבור. והזוהר אומר, ואיפה זה נרמז בפסוק, ונפל שמה שור או חמור. אין שור אלא יוסף ומשיח בן יוסף, שנאמר בחור שורו אדר לו, יוסף נקרא שור, אז לכן משיח בן יוסף צריך לרדת לבור, וחמור, אין חמור אלא משיח בן דוד, והוא אני רוכב על חמור. אז הזוהר דורש, השור והחמור שנופלים לבור, זה משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, שנופלים לתוך הבור. אומר הזוהר הקדוש, והם נקראים, ככה לשון, גדפין של הדור. גדפין בלשון ארמית זה כנפיים. הם הכנפיים של הדור. הזוהר אומר, מה עלינו לעשות? לתפוס את הכנפיים. לתפוס את הכנפיים האלה. לתפוס את הכנפיים האלה, ברגע שנתפוס את הכנפיים, הם יכולים להתעופף החוצה. אנחנו לא יכולים לצאת מהבור. הם כן יכולים לצאת מהבור. ומדי פעם בפעם, שיש כבר הרבה הרבה נשמות נתפסות בכנפיים, מה הם עושים? מתרוממים, מוצאים אותם מחוץ לבור וחוזרים בחזרה. להמשיך להביא. זה הזוהר בפרשת כי תצא. עוד נקודה, זה הגאון מווילנה, יש לו פירוש פשט על החומה שנקרא כל אליהו. אז הגאון מווילנה אומר פה, זה דיוק מאוד מיוחד, מה שהגאון שם לב. כתוב, וכי יפתח איש בור, או כי יכרה איש בור. אז יפתח בור, הכוונה, היה שם בור, הוא היה מכוסה, פתח את הפתח. יכרה, הוא חפר את הבור. אז זה בסדר, שני מצבים. אז התורה מחייבת גם מי שפותח פתח, אפילו שהוא לא עשה את הבור, אבל עשית את הנזק בזה שפתחת את הפתח. והבחינה השנייה זה שהוא חופר בו, או כי יכרה בו, איש בור, כמובן שהוא חופר את הבור. אז הגאון מווילנה שם לב, יש פה פעמיים כתוב את המילה בור, בפסוק הזה.
כי יפתח יש בור או כי יחיש בור. הבור הראשון הוא עם וב, הבור השני הוא בלי וב. והגאון מבינה דורש את זה על פי הפשט, למה הבור הראשון עם וב והבור השני זה בלי וב. על פי דברי הזוהר יש פה רמז עמוק מאוד לנקודה הזאת על העניין של הוו. אז תכף נראה את זה, אבל על כל פנים, גם משיח בן יוסף וגם משיח בן דוד חייבים לעבור את מציאות הדור. עכשיו, השאלה שאנחנו אומרים, שהזוהר אומר, שהמשיחים יורדים לתוך הבור, מה הכוונה הלכה למעשה? מה הכוונה שהם יורדים לתוך הבור? זה מה שאמרנו קודם, זה בחינת הצדיק האמת. זה לא הכוונה שהם בהכרח חלילה עושים עבירות. הם לא צריכים לעשות עבירות, הם בנפשם חווים את חוויית הדור. זאת אומרת, הם מרגישים מה שהדור מרגיש. ולא צריך שהצדיק יעשה עבירות כדי להרגיש את מה שהדור מרגיש. כי יכול הצדיקים מצד הזכות, הנקיות הפנימית שלהם, ברגע שהקדוש ברוך הוא מעביר להם את ההרגשות האלה, הם הופכים להיות הבעלי תשובה הכי גדולים בדור, כי הלב שלהם מאוד נשבר בקרבם, שהם רואים איפה הם נמצאים. כתוב בספרים הקדושים, שאם חס ושלום הדור מאוד מאוד ירוד, מאוד מאוד ירוד, אפילו משמיים יכולים להכשיל אותם. זה כתוב בספרים הקדושים. אבל הנקודה העיקרית זה, שהם חייבים להרגיש ולחוות את חוויית הדור. ולמה הנקודה הזאת היא כל כך משמעותית? מכיוון שלמעשה כששני אנשים עברו חוויות דומות או עולם רגשות דומה, אז הם מקושרים זה עם זה. אבל אם בן אדם עבר חוויה או מציאות מסוימת והשני לא עבר אותה, הוא בכלל לא מכיר את החוויה הזאת, אין לו אפשרות להתקשר איתו. זאת אומרת, בעצם בעולם הרגשי שלנו אנחנו מתחברים אחד עם השני. יש דברים שגם אם אדם ילמד אותם בשכלו, הוא לא יוכל להבין את המקום השני. זה לא דברים שבשכל אפשר להתחבר עם מקומות. חייבים להרגיש את המקום. ידוע בטיפולים הרגשיים, הנפשיים, של מכורים, זה רואים את זה בהלכה למעשה. מי שלא עבר חוויה מסוימת לא יכול להבין בן אדם שעבר חוויה אחרת. כמו שאדם שהיה מכור לסמים או לאינטרנט או לכל מיני דברים, יש כבר מגוון של דברים. ברגע שאדם לא חווה את החוויה הזאת, לא עבר את המקום הזה, הוא לא יכול להבין את השני, ולמעלה לא יכול גם לעזור לו. למה? כי בנקודה הזאת אין חיבור ביניהם. ששני אנשים יש להם רגשות משותפים וחוויות דומות, הם מקושרים זה עם זה. אם לא, הם לא יכולים להתחבר ולהתקשר זה עם זה. ועד רבה, כשעוברים חוויות דומות, ובפרט אם זה חוויות קשות, הקשר הנפשי רק מעמיק. נעשה בדרך נכונה וחיובית. זה, לכן, זה העומק של מה שחזל, הזוהר אומר, שהמשיחים חייבים לרדת לתוך הבור. זה נפל שם שור וחמור. הם נפלו בשבילנו. לכן, הצדיקים של הדור, אנחנו צריכים הרבה הכרת הטוב. אם יש הזדמנות, לא שהם אוהבים את זה, אבל אם יש הזדמנות, לבקש מהם סליחה. סליחה שאני מוריד אותך לכאלה מקומות, אני מוריד אותך למקומות האלה בשביל שתעזור לי. אז אחר כך אומרים, למה הצדיק מתנהג כשהוא מתנהג? אז למה הוא מתנהג? זה כתוב בספר ערבי נחל. הוא אומר, אם אתה רואה שהצדיק נכשל, תעשה תשובה יותר גדולה, כי זה בשבילך הוא נכשל. זה, אם אתה לא היית כזה בעייתי, הוא לא היה צריך להיכשל. ואחר כך באים לצדיק בטענות, למה אתה נכשל? זה ממש עולם הפוך ראינו, אבל זה בלבול, היצר מבלבל את העולם. אז זה הבחינה שהם נקראים הכנפיים של הדור, כי בהתקשרות שלנו איתם הם מעלים אותנו, מעלים אותנו מהמקומות האלה. השאלה הידועה, למה צריך בעצם שתי משיחים. משיח זה, למעשה, המושג משיח זה נמשך על ידי שמן המשחה. ובבחינה הזאת נמשך על ידי שמן המשחה למלכות. יש משיחה, כלומר משיחה בשמן לכהונה, ויש משיחה בשמן למלוכה. אז לכאורה,
זה, אז משיח זה מלך, אז למה צריך שיש שתי מלכים? מה הסיבה? הרי אנחנו יודעים, במדינה מתוקנת, בכל חברה מתוקנת, יש מלך אחד, לא צריך שיש שני מלכים. זה, לא שמענו שתי מלכים משמשים בכתר אחד, נהפוכו, זה לא מתוקן בבריאה. אלא העומק של הדבר, זה כתוב בזוהר הקדוש, שמשיח בן יוסף ומשיח בן דוד הם מלכים, הכוונה הם שורשים לשתי הנהגות רוחניות, שלמות ומרכזיות בעולם ובבריאה. ומכיוון שזה שתי הנהגות שאי אפשר זה בלא זה, אי אפשר, וחייבים את שתי הנהגות האלה, לכן צריך להיות בבחינת צדיק ומלך ושורש להנהגה א', וצריך להיות שורש להנהגה ב'. שתי הנהגות האלה זה הבחינה של משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, כדי, הרבה פעמים דיברנו על זה, אבל קצת להבין את העומק של הדברים. מחטא אדם הראשון, אנחנו למעשה בעיקר עוסקים בתיקון חטא אדם הראשון ובהשלכות, מה שבמשך הדורות הוספנו עוד כמה בעיות, היינו קצת בעייתיים במשך הדורות ועוד חטאים ועוד פגמים, אבל השורש של החטאים, הכל זה בחטא אדם הראשון. ומשם היו הרבה מיני חטאים, אבל מה שזה פגם בעצם בתוך הנפש של האדם, זה פגם בשתי בחינות. אחת זה רצון לעולם הזה, שזה בחינת האבות, והדבר השני זה הרגשה של גאווה ונפרדות מהקדוש ברוך הוא. וכל העבודה שלנו זה לתקן אין את התאוות של העולם הזה ואין את הנפרדות. זה מה שכתוב בקהלת, לתאווה יבקש נפרד. מה זה לתאווה יבקש נפרד? זה, בפסוק הזה נרמז שתי הבחינות, שתי הדברים שהיצר הרע הכניס בנו. אחד זה תאוות, זה רצונות, לקבל חיות ולהתחבר עם העולם הזה. והדבר השני זה הנפרדות מהקדוש ברוך הוא. ולמעשה זה שתי סדרי עבודה שונים לגמרי. לתקן את התאוות זה סדר אחד, לתקן את הנפרדות זה סדר אחר לגמרי. זה שתי הנהגות שונות, נעשה התיקון שלהם. התיקון של התאוות זה מסירות נפש. התאווה בעצם זה רצון בלב של האדם לעשות דבר שאסור. אדם, כשאדם יודע, אז הוא יודע שזה אסור, קשה. גם כשאני יודע שזה אסור, אני יכול להגיד תורות למה זה אסור, עדיין אני רוצה את הדבר הזה. זה לא סותר את עצם הרצון. הידיעה היא רק להכניס אותנו לעבודה, אבל היא לא בעצם פותרת אותנו. הלוואי, הלוואי שאם היינו יודעים, דבר זה לא טוב וזה אסור, הלוואי אז היינו נפטרים מזה. היינו מוכנים לשלם כל נושא בעולם שזה יהיה ככה. וזה היה מאוד פשוט אם זה היה ככה. אדם יודע, מידת הכעס לא טובה. זהו, עכשיו אדם כתב ספר, מאמרים, בפשט רמז דרש סוד, למה מידת הכעס היא לא טובה. וכולנו יודעים שחמש דקות אחרי שהוא גמר את המאמרים הכי נפלאים בעולם, הוא יכול להרביץ למישהו מרוב כעס, כי הוא לא דיבר איתו לפי כבודו. זה, בכל דבר ודבר. אז הבחינה של התאווה, זה בחינה של מלחמה פנימית, והיא דורשת הרבה כוח, הרבה סבלנות, הרבה מסירות נפש, הרבה עקשנות על הדבר הזה, לא לוותר. קמתי, נפלתי והצלחתי, חמש פעמים הצלחתי, ואחרי זה שילמתי עליהם ב-25 פעם לא הצלחתי. וכן הלאה, כל פעם זה רצוב ושוב הדבר הזה. ופה למעשה היסוד של העבודה, מה שנדרש מאיתנו, זה מסירות נפש. מסירות נפש זה הכוונה לא לוותר ולהתאמץ ולעשות כל מה שביכולתנו כנגד זה. השורש של העבודה הזאת זה לתקן את בחינת התאווה שנכנסה בנשמות מחטא אדם הראשון, ועל זה בעצם זה יוסף ומשיח בן יוסף. כי יוסף זה בחינת העבודה של מסירות נפש. מה שהוא יורד איתנו זה הכוונה, הוא מאיר בנו ונותן בנו את הכוח לעשות מסירות נפש. אם לא יוסף היה ומשיח בן יוסף לא היו מהירים בינינו את זה, אין סיכוי בדור שלנו שהם יכולים לעמוד אפילו בניסיון הכי קטן. כי אנחנו רואים, זה כל כך חזק, זה כל כך עוצמתי בדור שלנו, אם לא יסייעו לנו, אף אחד מאיתנו לא יכול לעמוד בשום דבר, אף יהודי לא יכול לעמוד בשום דבר. אז זה הצדיק מאיר בנו את הנקודה הזאת. לכן כתוב במדרש רבה, שיר השירים, שעם ישראל שהיה 210 שנים במצרים, אפילו איש אחד לא חטא עם גויה, ולא אישה אחת עם גוי, חוץ מהמקרה הידוע של שלומית בת דברי. חוץ מזה, והמדרש שואל, באמת איך זה קרה? זה מאוד לא טבעי. עם שלם
בגלות כזאת, בכאלה מקומות מקולקלים ומושחתים במצרים, ערוות הארץ, ואחד לא נכשל, איך זה יכול להיות כל ה-210 שנה? אומר הזוהר, המדרש אומר, מדרש רבה שיר השירים אומר, הכל זה בכוח יוסף. כל הגברים לא חטאו מכוח של יוסף, והאנשים לא חטאו מכוח של שרה, שתחת, לפי החתם סופר, חצי שנה בבית, בארמון של פרו. אז באמת, הצדיקים נותנים לנו את הכוח. לכן זה קשור עכשיו למה שהזוהר אומר, שמשיח בן יוסף יורד לבור, כדי לתת לנו כוח להילחם. אבל נכון שאנחנו לא חזקים מאוד במלחמות האלה, אבל מה שעדיין יש לנו, עדיין אנחנו נמצאים בתוך זה, זה נמשך מכוח נשמת משיח בן יוסף שמאירה בנו את זה. זה הבחינה של, של העבודה של יוסף, המסירות נפש, וזה לתקן לתאווה יבקש נפרד. את התאווה זה העבודה של יוסף הצדיק, והוא מאיר בנו את זה. נפרד זה בחינה אחרת לגמרי, זה סדר עבודה אחר לגמרי. בחטא אדם הראשון נולד כוח דמיוני, יש כזה בחינה של דמיון, והזוהר מסביר את זה, והרבן נוערי ועוד ספרים מסבירים את זה, שנולד בתוך הנפשות הבחינה של דמיון. הדמיון זה, יש בורא עולם ויש אותנו, ואנחנו נפרדים מבורא עולם. עכשיו, יש דרגות של נפרדות, יש דרגות של נפרדות שאומר, בורא עולם, אני יכול להסתדר, מדי פעם בפעם אני אגיד לך שאני צריך קצת עזרה, תעזור לי מדי פעם בפעם. וזה נפרדות, הוא האדם לא מבין שהקדוש ברוך הוא בעצם כל רגע ורגע עוזר לו. אבל באמת, יש נפרדות יותר דקה, יותר רוחנית, שאפילו צדיק שמוסר את הנפש לכבוד השם, הוא בבחינה שעדיין הוא מרגיש, אני מוסר את הנפש לכבוד השם. כמובן שזה לא עבירה, זה לא עבירה להרגיש את הרגשה הזאת, אבל זה עדיין חסרון בקדושה. הרבנו קורא לפירוד הזה, שאדם עובד את הקדוש ברוך הוא, ואפילו עובד במסירות נפש, ומרגיש שעדיין הוא עובד את הקדוש ברוך הוא, זה מה שרבנו אומר בתורה עין ב', זה נקרא הגבורות העליונות, זה גבורות שבקדושה העליונות, וגם אותם צריך לברר ולתקן את הגבורות האלה. איך מתקנים את הגבורות האלה? למעשה, כמובן שרבנו אומר, על ידי התבודדות, חשבון הנפש, התקשרות עם הצדיקים, אנחנו עושים הרבה עבודה בבירור הזה של הנפרדות, אבל אין שום אפשרות לברר את זה בשלמות בלי סייעתא דשמיא. בלי שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו לברר את הנפרדות, זה כותב בעל התניא באיגרת התשובה, שחייב להיות בבחינה מסוימת שהאדם לא יכול בשום פנים ואופן לברר את זה לבדו, הוא צריך את עשיית הדשמיא. כשהקדוש ברוך הוא רואה שאדם עושה כל מה שביכולתו ומאוד רוצה לברר את זה, הוא מסייע בנקודה הזאת. מה הסיוע של הקדוש ברוך הוא בנקודה הזאת? שהוא מראה לאדם את אפיסת כוחותיו, הוא מראה לאדם כמה הוא חסר עונים, ואז האדם עובד את הקדוש ברוך הוא, ופתאום הקדוש ברוך הוא לוקח לו קצת את עשיית הדשמיה, והוא רואה, והשם הרחם, איפה אני נמצא? מה, אני ברגע אחד, אני אתמול, אני יודע, קיבלתי פתקה מן השמיים, אמרו לי שאני אתמול הייתי במקביל לעבודה של רבי שמעון בר יוחאי, שהיה בעולם הזה. אני ורבי שמעון בר יוחאי מתקנים את אותו זה. אנחנו עוסקים בגבורות דעתי, כי אנחנו שנינו עוסקים בתיקון העולמות. עכשיו, אדם אומר, זה כבר שבועיים ככה. שבועיים אני קודש הקודשים. אבל כשנכנס העניין לתקן את הנפרדות, איך הקדוש ברוך הוא עוזר לתקן את הנפרדות? אחרי שבועיים שהוא רבי שמעון בר יוחאי, פתאום אדם קם בבוקר, הוא לא זוכר איך קוראים לו בכלל. הוא מסתכל על התפילין, לוקח לו כמה שניות לזכור מה זה התפילין האלה בכלל. אחרי שהוא נזכר מה זה תפילין, הוא בכלל לא מבין מה הקשר שלי עם התפילין. מה הם עושים פה? מה אני רוצה שם? פתאום אדם מרגיש, אתה אתמול היית רבי שמעון בר יוחאי, פתאום הוא מרגיש, אם יש הזדמנות, זאת אומרת, אני מבחינתי, אם אין לי איזו התחייבות או משהו, אני נוסע עכשיו למקום אחר בעולם, קולומביה, תאילנד, לא משנה לאן. אז שם החיות, שם אני אחיה. איך זה קורה? וזה קורה, ואנחנו רואים שזה קורה. במהירות כזאת עצומה, מתחלף כל הדבר הזה. אז רבנו אומר שזה בשביל לתקן את הנפרדות. כל הנקודה הזאת זה לתקן את הנפרדות. למה זה מתקן את הנפרדות? פתאום אדם מרגיש בנפשו,
אני חסר אונים לגמרי. רגע, אבל אתמול, איך היה לי כל כך הרבה כוחות, והייתי כזה צדיק וכזה קדוש, ותיקנתי את כל העולמות, החזרתי את כל העולם בתשובה, רק בתפילות שלי על העולם. איך היום אני בקושי, והיום אני אפילו להגיד את זה, השם שפתי תפתח ופי יגיד תלתך, אני לא יודע איך אומרים את זה. אני מרגיש שאני כאילו אוכל חצץ, אני לא יודע מה קורה פה. איך זה קרה כל השינויים האלה? ויש שינויים קיצוניים. במעברים מזה לזה, לפעמים זה שינויים, שינויים מאוד קיצוניים. כל זה למה? זה כתוב הרבה בספרים הקדושים. כל זה, הבחינה הזאת זה לברר את הנפרדות, לברר את הנקודה של הנפרדות. מה הקושי פה? במה אנחנו מתמודדים בכל המהלך של תיקון הנפרדות? נתקלים, הקושי הוא שאנחנו מתמודדים עם, לפעמים עם מצבי חושך והסתרה מאוד גדולה, ואז האדם יכול מאוד ליפול בדעתו ולהתייאש. הוא אומר, רגע, אני 10 שנים אחרונות אני עובד על מידת הכעס, והיו לי פה ושם, הרגשתי שאני מצליח, אני מקבל דברים ביישוב הדעת, ואחרי 10 שנים של עבודה במסירות נפש, הוא לא יודע שנכנס קצת נפרדות, גאווה קצת, כוחי ועוצים ידיעו עשו לי את החיל הזה, מביאים אותו למצב שהוא כמעט הרג מישהו, היה נס שהוא לא הרג אותו. זה מספר סיפור שהיה לפני למעלה מ10 שנים, היה איזה יהודי, שברוך השם חזר בתשובה, הוא חזר בתשובה במקום מאוד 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 מאוד, מאוד לא פשוט. היה, איך מישהו שהכיר אותו הגדיר לי אותו, הוא אומר, אף אחד לא מתעסק עם הבן אדם הזה. לפני שהוא חזר בתשובה, אף אחד לא התעסק איתו. אבל הנקודה שלו הייתה שהיה לו כוח בגוף לא טבעי. מה שזה, הוא סיפר לי פעם שזה משהו ברכה במשפחה שלהם. הם חזקים בצורה מאוד מאוד יוצאת דופן. הוא אמר לי, אם אני נותן מכה למישהו, אני יכול להרוג אותו במכה, זה מאוד מסוכן, הוא אומר, זה אחד הניסיונות הכי קשים שלי בחיים שאסור לי להגיע בכלל למחשבה שאולך להרביץ למישהו. אני רוצה לתת לו סתירה, אני יכול לשלוח אותו לשנה לבית חולים. הוא מספר לי, יום אחד היינו לומדים, יום אחד הוא בא בערב, הוא מספר לי, והוא באמת עשה עבודות של מסירות נפש מאוד גדולה של תשובה. מה נשמע, היה הולך ב... אני מחפש את המעיינות הכי קרים בלילות חורף הכי קשים כדי להיכנס לרבע שעה לתוך המים, לשבור את כל השיגונות של המידות שלו ושל הגוף. אז יום אחד הוא בא, הוא מספר לי, אומר לי, אני רוצה לספר לך משהו שקרה לי היום. הוא אומר, אני נוסע בכביש ופתאום בא רכב וחותך אותי בצורה מאוד מאוד מסוכנת. נס היה, לא הייתה תאונה. אז אמרתי, טוב, לא אמרתי שום דבר. הרכב שחותך אותי עוצר כמה מטרים מידי, יוצא משם הבן אדם, ומתחיל לקלל אותי בכל הקלעות שבעולם. אומר, באותו רגע, הכל נמחק. ממני הכל זה, שכחתי מי אני, מה אני רוצה לחזור בתשובה, שכחתי את הכל. אומר, אני עוצר את הרכב, אני פותח את הדלת, אני יוצא, ואני יודע שאני הולך לזכות אותו, את היהודי הזה, בתיקון הכללי שלו. זה מחר כבר אפשר כבר להגיד תהילים על הציון שלו. אומר, וזה ברור לי שאני הולך לעשות את זה. זה הרצחת וגם ירשת, גם כמעט עשית תאונה. מלא, לא אמרתי לך כלום. עוד אתה יוצא ומקלל אותי. אומר, עכשיו אני הולך אליו, וזה ברור לי שזה מה שאני הולך לעשות לו. אומר, פתאום, אומר, היה איזה בערך 10-15 מטר, אומר לי, פתאום אני תופס שאני הולך להרוג בן אדם. אומר, אני כל כך נבהלתי מזה, אומר, חזרתי לאוטו בריצה, התנעתי את זה וברחתי כל עוד רוחי בי. אומר, הוא חושב שברחתי ממנו. אומר, ברחתי מעצמי, לא ברחתי ממנו. רק ראיתי לאן זה יכול להגיע. אז הוא שאל אותי, אומר, אבל איך יכול להיות אומנם זה היה זמן קצר, כי היה פה סייעתא דשמיא לא רגילה, זה היה זמן קצר, הוא אומר, הכל נשכח ממני, אני לא רוצה להרביץ, אני עושה את הכל, לשבור את כל הגבורות שלי, היה לו הרבה גבורות, לשבור את כל הגבורות שלי, בשנייה אחת אני שוכח את הכל. אז אמרתי לו, אז בדיוק דיברנו על הנקודה הזאת, העניין של הנפרדות, אמרתי לו, תראה איזה צדיק אתה קודש הקודשים אתה, אתה הולך בלילות, מי בדור עושה את זה? אתה עולה לערי ירושלים, מחפש מעיינות בערי ירושלים, בלילות חורף, באמצע הלילה, כדי לשבור את הגבורות, את הכעסים וההקפדות שיש לך. תשמע, מה אני אגיד לך? אנחנו כולנו צריכים להתבטל אליך. יכול להיות שאתה בעצם הצדיק של הדור. אז הוא אמר לי, מה אתה מתכוון? אז אמרתי לו,
לא יכול להיות שגאווה לא תיכנס. אנחנו בני אדם, לא יכול להיות שלא תיכנס גאווה. מה יראו לך משמיים? לימדו אותך, עשו לך שיעור. אם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לך, אתה לא זז אפילו מיליונית המילימטר. אבל אמרתי לו, אל תחלש בדעתך, זה כולנו ככה. זה על כולנו עובר את הנקודה הזאת. ואז, במצבים האלה, ובפרט, בפרט, בדור שלנו, שהרבה מברים, הרבה בירור יש לנקודת הנפרדות. כי זה, כמו שאמר לי הרבה פעמים, האדמו"ר מפוריסוב, שלפני הגאולה מאוד מבררים את בחינת דוד, משיח בן דוד זה נקודת הנפרדות. במקומות האלה, בגלל שלנו יש שורש, ועבודה מאוד מאוד חזקה וקשה בנקודה של הנפרדות, כי זה בדרך הקבלה, זה נקרא נשמות מבחינת המלכות. מבחינת המלכות, בשורש שלהם, הם הכי בטלים לקדוש ברוך הוא, אבל בגלל זה גם יש להם את היצר הכי גדול של גאווה ונפרדות. זה אנחנו, זה לא זה, של, לא להסתכל על מישהו אחר, זה כל אחד בתוכנו, יש את הנקודה הזאת. לכן צריך לעבור הרבה מאוד את הבירור הזה, והבירור הזה זה בעצם במצבי חוסר אונים. מראים לבן אדם, אתה חסר אונים כלום, אתה לא יכול לעשות שום דבר, אתה בהסתרה הכי גדולה. ואז מה הסכנה הכי גדולה בדבר הזה? הסכנה הכי גדולה בדבר הזה שאדם מתייאש. אדם רואה עוד פעם אני נכשל ועוד פעם אני נופל, וזה יכול להיות בכל מיני מצבים, עד שהסכנה שאדם יחשוב, אם כך אין לי תקווה, אני לא יכול לזה, אני לא יכול לצאת מהמקום הזה. וזה צריך שיהיה צדיק הזה שיעיר לנו לא להתייאש. להעיר בנו את הנקודה של התקווה, ועדיין יש לי תקווה ואין שום יוש בעולם כלל, וזה העבודה של משיח בן דוד. זה הבחינה של משיח בן דוד, לכן דוד, שהוא בחינת המשיח, כי זה אותו סדר של, בפנימיות זה אותו סדר של עבודה, לכן דוד היה צריך מאיגרא רמא לבירא עמיקתא. זה הקיצוניות הזאת, זה המלך החסיד, נחשוב, הגמרא אומרת, לא היה רבע שעה שהוא ישן, 60 נשמתים של סוס, לא משנה כמה זמן זה בדיוק, אבל זה דוד המלך כל כולו מסירות נפש לקדוש ברוך הוא, לעם ישראל, בעבודה, והקדוש ברוך הוא העביר אותו כזאת חוויה, ואמר לו, אתה רואה דוד, אתה בעצמך לא יכול לעמוד בשום דבר, אם אני לא מחזיק אותך. וזה שדוד המלך לא התייאש, והמשיך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, עשה תשובה והמשיך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, זה מה שהגמרא במסכת עבודה זרה אומרת, לא נכשל דוד אלא להורות תשובה ליחיד. כל זה כדי לתת לנו את הכוח. והממשיך של הבחינה הזאת זה משיח בן דוד. הבחינה הזאת, משיח בן דוד גם עובר את החוויה הזאת, ויש לו את הכוח לא להתייאש ולא ליפול לכל מיני מצבים של חושך. והוא חייב לעבור יותר חושך מבחינת משיח בן יוסף. למה? כי אצל משיח בן יוסף זה מסירות נפש, כדי שאדם יהיה בנקודת המסירות נפש, חייבים להמשיך לו קצת אור למקום שבו הוא נמצא. כי אם אין בכלל אור, ואין שום חיות וכוח שמושפע, אז הוא גם לא יכול לעשות את המסירות נפש. לכן העבודה של משיח בן יוסף בהכרח, יש שם קצת חיות, זה קשה, יש בו מלחמות, התמודדויות מאוד לא פשוטות, אבל חייב משמיים שיהיה לו איזושהי בחינה נתינת כוח שהוא יוכל לעשות מסירות נפש איתה. ואילו אצל משיח בן דוד, הבחינה של דוד זה, גם זה אין. זאת אומרת, זה יכול להיות מצבים של כביכול חושך גמור, אין שום תקווה, אין ימין, אין שמאל, מה למטה, אין כלום. אדם חסר אונים לחלוטין. ומשיח בן יוסף הוא מחזיק מעמד בהסתרה הזאת. הרבי מקומרנה כותב שבתורה יש מילים, אותה מילה לפעמים נכתבה, זה נקרא מלא ולפעמים חסר, הרבה פעמים זה או ביוד או בוו. אומר הרבי מקומרנה שיש מלא וחסר בוו, איפה שכתוב מלא עם וו, מילים שכתוב עם וו, כמובן שהאור האלוקי נמשך בבחינה הזאת. איפה שכתוב בלי וו, אין אור אלוקי. לכן כתוב, זה הדיוק של הגו... מה? וזה הבור והבור. לכן הרמז, וכי יפתח איש בור עם וו, או כי יכרה איש בור בלי וו, זה שתי מיני בורות. זה שתי מיני עבודות. יש שתיהם זה עבודה של מסירות נפש גדולה, אבל העבודה של משיח בן יוסף מכריחה שיהיה וו. וו זה המשכה. כי אחרת, אם אין המשכה לנפש האדם, לתוכנו, איך האדם ימסור את הנפש? אי אפשר למסור את הנפש בלי שאין איזה התנוצצות של אור בתוך הלב שלנו. לכן זה בור עם וו.
הבור בלי וב, זה בחינת משיח, העבודה של משיח בן דוד, שגם זה לא נמשך לו. אתה טיפול, זה נופל לסתרה ולחושך הכי גדול, ומה אומרים לו? ותחזיק מעמד. מה זה תחזיק מעמד? אל תתאבד. אל תתאבד, נכון? זה הלכה למעשה. אל תתאבד. יש לך מצווה אחת לא תעשה. לא להתאבד. זהו, תחזיק מעמד. מה, בינתיים תפסת תיקון הכללי, מקווה, שחרית? זה בונוס. זה רווחים שאדם עושה במילא. אבל זה הנקודה. לא, והבחינה שאנחנו אומרים, זה נכון שאומרים, הנקודה של לא להתאבד, זה העבודה לא להתייאש בתוך המחשבות שלנו, בתוך הרגשות שלנו, ואז, וזה בסדר, זה שתי העבודות, שתי הבחינות של העבודות. למעשה, אם אנחנו חוזרים לתורה שלמדנו, זה כל מה שרבנו אומר, כשנופלים למקומות המתונפים ובתי עבודה זרה, זה כל הבורות, זה כל הבורות, וכתוב שם, הזוהר אומר דבר נורא, אומר ש... ויש בחינה של בור אחד, זה נקרא הבור שנקרא נוקבה דתאום הרבה, גם בזה יש כל מיני בחינות, אבל יש הבחינה הזאת של הנוקבה דתאום הרבה, זה הבור ששם האדם חסר עונים לחלוטין. חסר עונים לחלוטין, האם הוא חסר עונים, מה הוא יעשה? לא להתייאש. זה מה שנשאר לאדם במקום הזה, ועל זה רבנו אומר, וזה זה עיקר תיקונו ועלייתו. כשאדם יזכה במקום הזה, אז על ידי זה הוא יעלה לגמרי. יהיה עכשיו שיזכה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.